שלום לכם. העורך שלנו עכשיו חווה שני כובעים. הוא סופר מדע פופולרי פורה ששישה מספריו בנושאים מגוונים ראו אור עד כה בעברית, ויחד עם זאת הוא אסטרופיזיקאי בעל שם בינלאומי שעמד בראש חטיבת המדע של המכון המדעי של טלסקופ החלל האבל. פרופסור מריו אוליביו, תודה שהצטרפת אלינו. תודה שהזמנת אותי. אז לפני שבכלל נתחיל, השאלה שלא הניחה לי כשהתכוננתי לראיון הזה, איך הספקת? איך הצלחת לכתוב ספרים בנושאים שהם לא תחום המומחיות שלך, בזמן שהובלת ופרסמת מחקר מדעי באסטרופיזיקה? זה לא קל, אני יודע שזה לא קל. זה אומר שזה גוזל את כל הערבים, את החופשות, את סופי השבוע וכך הלאה. זה בפירוש לא קל. זאת אומרת, זה דורש מאמץ. אני לא אתיימר להגיד שזה היה פשוט. הבנתי. זאת אומרת, המשפחה שלך היא זו שבעצם לא ראתה אותך בזמן הזה. נראה, כן, שילמה מחיר מסוים. טוב, בפעם הבאה נראיין אותם ונשאל אותם מה הם חושבים על זה. אבל בינתיים, בספרך האחרון, גלילאו מכחישי המדע, אתה מציין שגלילאו כתב באיטלקית ולא בלטינית, כדי שיותר אנשים יוכלו להבין אותו. מצד שני, אתה גם מזכיר לו פעם את דבריו שהיקום כתוב בלשון המתמטיקה, שפה שרוב האנשים לא יודעים לקרוא. אז איך ניתן להנגיש מחקר בפיזיקה ובמתמטיקה בלי להשתמש בשפת המתמטיקה? כן, זה לא פשוט, שוב. אחד הספרים שלי נקרא בעברית שפת הסימטריה, באנגלית הוא היה נקרא The Equation That Couldn't Be Solved, זה היה על ענף מתמטי מאוד מופשט שנקרא תורת החבורות. וכשאני כתבתי אותו, אני גיליתי שלא מצאתי בעצם ספרים פופולריים על תורת החבורות, ואחרי שגמרתי לכתוב הבנתי למה לא מצאתי, כי באמת מאוד מאוד קשה היה לכתוב את זה בצורה כזאת של להנגיש את זה לקהל יותר רחב. אז כמובן שהרעיון הוא לא לכתוב מתמטיקה בתוך הספרים האלה, אלא באמת לתת את הרעיונות העיקריים, וגם לתת את הסיפור של האנשים שיצרו את המדע הזה וכך הלאה. גלילאו בעצמו, אגב, היה אומן בלכתוב מין דיאלוגים כאלה, לפעמים בין שלושה אנשים, לא רק דיאלוג, אלא שיחה כזאת שבה עולים הנימוקים בעד, נגד רעיונות מסוימים, בלי להשתמש ממש במתמטיקה. בספרים שלך אתה משתמש הרבה פעמים בהיסטוריה של המדע, כדי להפוך את ההתפתחות של המדע לבעצם עלילה. אבל הרבה מדענים מנסים להעלים את האנושיות, את התככים, את הפוליטיקה מהמדע, כי ביניהם זו סנסציה לא רלוונטית. מה שחשוב זה המדע, לא אנקדוטות משעשעות עליי. אז איך אתה בונה איך אתה מתפקד עם המתח הזה בין שתי האסכולות השונות? אני חושב שלהוציא את הסיפור של המדענים מהספר זאת טעות. למעשה, לדעתי, אחת הדרכים הכי טובות להציג את המדע של מדענים מסוימים היא דרך הסיפור האישי שלהם. בגלל שאנחנו רוצים להבין לא רק מה הרעיונות שבמדע עצמו, אלא איך המדענים האלה הגיעו לרעיונות האלה, איך לעקוב אחרי המחשבה שלהם, וכן גם לעקוב אחרי החיים שלהם ולעשות מזה סיפור. אני חושב שזאת הדרך הטובה ביותר להנגיש גם את הרעיונות עצמם. לרוב הקהל של הספרים וההרצאות שלך הוא קהל מתעניין ומשכיל. מה מאפיין כתיבה לקהל כזה, ומה צריך לשנות כדי להגיע לקהל יותר רחב? אני הראשון שאודה שלפעמים אם אנשים שואלים אותי האם הספרים שלי מיועדים לכל אחד, אז אני אומר לא לכל אחד. זאת אומרת, ג'ו סיקספק מן הסתם לא יקרא חלק מהספרים שלי, אולי יקרא אחד מהם. הרעיון הוא לנסות באמת להנגיש את זה לאנשים שיש להם איזושהי התעניינות בנושא. זה מאוד מאוד קשה לשכנע אנשים שהנושא לא מעניין אותם בכלל להתחיל לקרוא ספר כזה. אז אני מראש בוחר פחות או יותר את קהל היעד שלי, ואני מכוון את הספרים אליהם. פרופסור מריו אוליביו, תודה שעזרת לנו להבין איך להפוך מחקר לסיפור שאנשים, או לפחות חלק מהאנשים, רוצים לשמוע.